האשכול, איזה יופי, הייתם נפלאים, כל הכבוד. זה הקלאסיקה בעצם, לא? כאילו אם... הגענו ללהקה האחרונה חביבה, אשר חותמת את התחרות, להקת אור השמש. להקת המחול אור השמש קיימת מזה כ-18 שנה, והינה להקת המחול הייצוגית של מועצה אזורית בני שמעון, שער הנגב ועיריית שדרות. בנוסף חברים ברקדנים מבאר שבע והסביבה, ממשאבי שדה בדרום ועד ראש העין בצפון. הלהקה מונה כ-35 רקדניות ורקדנים, הצעיר שבהם בן 27 והמבוגר בן 68. כבוד. הלהקה מרבה להופיע בפסטיבלים בארץ ובחול. שם הריקוד ריקוד תנכי, שם השיר שדמתי, לחן ידידי אדמון. שדמתי? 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 לא. שדמתי. שדמתי? שדמתי. שדמתי. כן, שדמתי. לחן ידיד האדמון, מילים יצחק שנהר, המנהל האמנותי הינו איציק מעיין, מנהלת הטכניקה ענבל בן עמי, קליפ קצר ואור השמש.
ויהי אחרי מות משה במדבר, ויקרא אלוהים ליהושע ויאמר, קום עבור עם העם את הירדן, אל הארץ אשר אנוכי נותן. כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם, כאשר דיברתי נקטטיב לכם, חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת. ויקבצו מלכי האמורי ועמם עמרה וכחול אשר על שפת הים, ויבוא עליהם יהושע פתאום, ויאמר בגבעון לשמש אדום. וירח עמד בעמק איילון, וינוסו מלכי לכיש ועגלון, חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת. ויקח יהושע את מלך דור, ואת מלך מקדה, ואת מלך חצור, ואת מלך עדולם, ואת מלך חברון, ואת מלך עכשיו, ואת מלך שומרון, ואת מלך חורמה, ואת מלך ערד, כל המלכים 31, חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת. חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת. חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת. חזק ואמץ ואל תחת, כי לך הארץ הזאת האחת.